רגע, אני מדבר על מה שאני לא אוהב ומה שאני כן אוהב. בכל אופן, די עם הרעש, אני רוצה שקט, תודה. יש לנו תרגיל כזה, ואני לא אבזבז זמן, כי בלאו הכי אני רוצה תכף לבזבז על זה. יש לך את כל המקרים? ניקח פה מיד את המקרים. כשהוא צייר את זה, זה יצא משהו כזה. אני מאמין שאף אחד פה לא גילה בעיה מיוחדת בציור. זה היה פחות או יותר ציור. רק לא לחפור לי בבקשה, לא לחפור. והיה לנו את כל כללי ההתאמה. איך אני בלאו הכי אצטרך אותם, לכן לא רציתי לבזבז על זה. עכשיו מגיע סעיף ב', את סעיף א' אני לא רוצה כרגע לדון בו, כי אני בטח לדון בו תכף. מגיע סעיף ב', ולוקחים את השרטוט הקיים, שאחרי זה אני יכול לכתוב את כל כללי ההתאמה שלו, ושואלים מתי הוא שווה ל-X ועוד M. יש לנו כמובן שתי אופציות לעשות את זה. אופציה אחת היא להתחיל להזיז, השיפוע הזה דרך אגב כמה היה אחד? אופציה אחת, שזה מקביל אליו, אופציה אחת היא בדיוק להתחיל לדבר, הנה הישר X שלי, והישר הזה מתחיל מה? לזוז, כי ה-M, מה ה-M עושה? מעלה ומוריד אותו. בשלב מסוים הוא ישיק לפרבולה הזאת. איפה הוא משיק אני לא יודע, צריך לבוא ולראות את זה. רק שנייה. אני לא יודע איפה הוא משיק, אנחנו תכף נמצא את זה. אבל, וזה האבל הגדול, ואני תכף כן אמצא את זה. תכף אני ממש אמצא היכן הוא משיק, ואז אני אוכל להגיד ש... עד לפה אין לי בכלל פתרונות. פה כשאני נכנס, יהיה לי עכשיו מה פתרון? יחיד. טיפה מעל זה יהיו לי כבר שני פתרונות. כשאני אגיע לפה יהיה לי כבר אין סוף פתרונות. מעליו יהיה לי כבר 4, וימשיך להיות 4 עד שהוא יגיע לפה ויהיה לי מה? 3, ומעבר לזה לא יהיה. שזה בסדר גמור, אבל אני לא הייתי עושה את זה כך. אני הייתי לא מתעצל ובונה פונקציה חדשה של השרטוט הקיים פחות x, הייתי קורא לו y חדש, והייתי משווה ל-m אופקי ולא ל-x ועוד m, אם אתם מבינים אותי. עכשיו זה לא כזה מסובך לבוא ולהוריד x. למה זה לא מסובך לבוא ולהוריד x? אני רוצה שתסתכלו על זה. וזה חשוב לי שתראו איך עושים את זה יעיל. זה אני כן אעשה, כי אני רוצה שתראו. היה פה את מינוס 1, היה פה את 1, היה פה את 2, ואני מנצל פה את התשובות, כמובן שבמינה צריך לעשות את זה. פה היה y שווה ל-2x בריבוע מינוס x מינוס 3, ומה אני עושה לו? אני מוריד לו x. פה היה מינוס 2x בריבוע ועוד x ועוד 3, מה אני עושה לו? מוריד לו x. פה היה שווה x ועוד 1, ואני מוריד לו x. ופה היה אותו דבר כמו מקודם, 2x בריבוע מינוס x מינוס 3, ומה אני עושה לו? מוריד לו x. כלומר, אני אצטרך להשקיע קצת מאמץ, מינוס 1 פסיק, 1 פסיק, 2 פסיק, פה יהיה לי y שווה ל-1. פה יהיה לי y שווה ל... מינוס 2x בריבוע ועוד 3, פה יהיה y שווה ל-2x בריבוע מינוס 2x מינוס 3,
פה AY שווה ל-2X בריבוע מינוס 2X מינוס 3. אני הייתי עושה את זה, מסרטט מחדש, ייקח לי את החמש דקות, ואז אני אריץ קווים מופיעים, אני חושב שזה יותר בטוח, כן. יש לי שאלה, בעצם אני מכניס נקודה שנמצאת בין מינוס 1 ל-1, אני לא פשוט ארשום את זה ישר על המשוואה שנמצאת בתחום בין מינוס 1 ל-1, במקום לחפש את כל התחומים מחדש. הרי יש לי רק נקודה אחת, שאם אני אמצא אותה, תיתן 3 חיתוכים. יכול להיות, יכול להיות. הבנתי, אבל אני משנה, אם אני משנה, אני משנה את הכל, כי עשיתי את זה כאילו שואלים הרבה שאלות. עכשיו שנייה אחת, אני כן רוצה לדבר על המצב הזה, כי הוא חשוב. יאו, תגיד לי שנייה, כמה יצא הפרבולה הזאתי? זה הפרבולה הזאתי, נכון? אני אקח את מינוס 2x בריבוע ועוד x ועוד 3, ואני אשאל אותו מתי הישר y שווה ל-x ועוד m משיק לו. ראינו כתוב פה ש-2x בריבוע עובר אגף, ה-x נופל, יש לי כאן ועוד m מינוס 3. זה קורה שהדלתא שלי מה? מתאפסת, b בריבוע מינוס 4ac והנה מצאתי לך את ה-M הזה, ב-M הזה הקו הישר ישיק בדיוק פה לפרבולה הזאת, טיפה מתחת הוא חותך ואז יהיו לי 1, 2, 3, 4, ב-M הזה יהיו לי 1, 2, 3, מעליו יהיו לי רק מה? זה מה שרציתי לשאול? אם, כאילו, אם, לא יודע, יכול להיות שיש פתרון שאני לא רואה אותו, או עוד אחד. עוד אחד? במצב הזה, כאילו, במצב שאתה עושה ככה. יכול להיות שיש עוד מצב שיביא לי את... לא, כי אם אני משיק... אם אני משיק... לא, באופן כללי לא רק שם, במקום אחר בפרבולה. אתה שואל האם ההתבוננות לא מספקת? לא, ההתבוננות מספקת. ההתבוננות מספקת. בסדר, הבנתי את השאלה שלך. זה בהחלט לגיטימי להסתכל, אבל בנקודות הרגישות צריך להפעיל שיקולים מתמטיים מתאימים כדי לגלות את הרגישות הזאת, אבל אתה יודע. האם זה ענה לך על השאלה שלך? כן, זה עוד, כאילו ניסחתי את השאלה שלי עוד טוב. אבל הבנת. אני בלי קשר, עוד פעם אומר, אני כנראה מסרטט מחדש, בלי עוד פעם באופציות הזמן שיש לי במכינה, אם עכשיו נשארו לי שתי דקות, כנראה לא הייתי מסרטט מחדש, והייתי באמת חושב על הדלתא הזאת, אבל אם יש לי זמן, זה לא כזה נורא לסרטט שוב פעם, זה ייקח 5 דקות ואז התמונה תהיה מאוד מאוד בהירה מול העיניים. אם אתם מבינים אותי? כשהסטוק מדויק רואים את זה שזה נופל שם. שמה? כשאתה עושה סטוק מדויק, אתה די רואה את זה. אתה רואה את ההשקה מיד? יכול להיות, כן, כי הוא חותך ב-3 והקופה שלו בעצמו ימין. זאת אומרת, אתה אומר אפילו, אתה אומר שאתה אפילו לא צריך את הדלתא לעשות? אז זה ממש, רואים שזה משיק, איך אתה יודע שזה בדיוק ב-3? כי הוא חותך שם בדיוק ב-3, לקראת החיתוך של הפרבולה ב-3, אוקיי, אני לא עשיתי את זה, הבנתי עכשיו. ואז אתה מיד רואה ששם הוא משיק, אוקיי, האמת שאני אפילו ליתר ביטחון, הייתי עושה בקרה, אבל עדיין אני אומר שאם יש לי זמן, אני תמיד מעדיף להשוות לישר אופקי, השוואה לישר אופקי היא יותר בריאה ויותר...